לא זווית הכי קלה לביתה. סובב יפה מאוד. אין תגובה לאברהם, תגובה לא טובה. לא, יש תגובה של אברהם, תגובה מאוחרת מאוד. הוא גם עודף את הכדור לתוך שער ההוא, אבל אנחנו רוצים לתת את הקרדיט לדן ביטון על ביצוע נהדר. כן, בוא נראה, גם מהתורה כנראה במהלך הזינור, אבל שוב, דן ביטון עם הטאץ' הזה ברגל שמאל אל הרשת. יופי! זו הפתיחה שרובי קין חיכה לה, ציפה לה. 13 דקות מהפתיחה! 1-0 של ביטון. שבוע שני ברציפות. זמן טוב לבחור, שחקן, מנצח.